המשטרה עצרה עובד של הקונסוליה הצרפתית בירושלים שניצל את חסינותו הדיפלומטית כדי להעביר אמצעי לחימה מרצועת הזה לישראל דרך מעבר ארז. נועם, תעשה לנו סדר מה קרה שם בדיוק. נעשה שימוש גם ברכב דיפלומטי. אחת הפרשיות החמורות ביותר ששב"כ מתיר לפרסום בחודשים האחרונים, עובד קונסוליה צרפתית מנצל את החסינות הדיפלומטית שלו, מנצל את הרכב הדיפלומטי שלו שלא עובר בידוקים במעברים ומתחבר לחוליית טרור שמבריחה אמל"ח מרצועת עזה לאיו"ש. שוב, דיברנו על זה רבות, חמאס מנסה חזק מאוד לחמש את איו"ש והוא מצליח במקרה הזה. אנחנו מדברים על מספר חסר תקדים של 70 אקדחים ושני רובי סער. אני לא רוצה לדמיין אם הדבר הזה מגיע לידיים של מחבלים. זה חתיכת אירוע. מה שכן, להערה של שפטל, חלק גדול מהדבר הזה נתפס, ויחד עם אותו עובד קונסוליה צרפתית יש מעצרים נוספים, או 9 נוספים נעצרו בפרשה הזו. אירוע מאוד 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 חמור שמגיע ועושה כותרות מאוד גדולות גם בעולם. כן, חמור מאוד, ובאותו עניין לירן טל, זו לא הפעם הראשונה שעובדי הקונסוליה הצרפתית פוגעים בביטחון המדינה. נכון, ליטל, אנחנו קצת בדקנו היום, חשפנו וחקרנו בארכיון וגילינו שיש שורה של מקרים בארבע השנים האחרונות בלבד של עובדים מהקונסוליה הצרפתית שהיו מעורבים בפעילויות עוינות לישראל ולא רק. הבאתי כמה מהדוגמאות, נתחיל מ-2016. בברכת דרך של פריז. תכף אפילו נגיע שהיא לזה. מוכחשת, בברכת דרך של פריז, המדינה הכי אנטישמית והכי אנטי-ישראלית באירופה. כן. 2016 עובד קונסוליה פוטר אחרי שהוא הבריח סיגריות וזהב מכאן לירדן. 2016, אותה שנה, עובדת בשם אלסה לפורט, ביתו של פעיל אנטישמי, נשואה למחבל פלסטיני שתכנן להתנקש בחייו של הרב עובדיה יוסף. היא הייתה מעורבת בפעילות עוינת, אנחנו לא יודעים בדיוק את כל הפרטים, אבל בפעילות עוינת נגד ישראל. 2015, דיפלומטים צרפתים השתתפו בהפגנות נגד צה"ל, ו-2013, נספחת התרבות של הקונסוליה הצרפתית, לא פחות, השתתפה בהפגנה אלימה נגד צה"ל ביהודה ושומרון, תקפה חיילי צה"ל מול המצלמות וסייעה למעשה לפעילי שמאל קיצוני. רק נזכיר שהקונסוליה הצרפתית בישראל תרמה, גם את זה בדקנו, ב-2015 63,000 שקלים לשוברים שתיקה, ובין 2014 ל-2017 העבירה לא פחות מ-373,000 שקלים לארגון השמאל בצלם. עד עכשיו השגרירות הצרפתית בישראל או ממשלת צרפת לא הוציאה שום גינוי לפעולה הזאת של עובד הקונסוליה. בשבוע הבא שר החוץ הצרפתי מגיע לביקור בישראל. לא יאמן, הרבה אהבה למדינת ישראל. וכל זה מוכיח, כפי שאמרתי, ההוראות באות מפריז. דרך אגב, האם אנחנו גירשנו את כל החוליגנים? חייבים לעבור אל הדבר הבא, שפטל. חלק נותרו, חלק לא.